כבוד היושבת-ראש, כנסת נכבדה, כבוד השר, אנחנו עוברים כבר לשואלת נוספת. בבקשה, נא לא להפריע. בבקשה. כבוד השר, סגן השר, ברצוני, זה החוק צריך לעשות, אבל לא צריך אותו, קורה בפועל. טוב, אי אפשר להגיד שלא נותנים כאן לאופוזיציה לדבר, הם פשוט לא מפסיקים לדבר, זה יפה. אני רוצה, ברשותכם, לחזור לנושא, לשאלה, הנושא הזה הוא מאוד חשוב, אבל אני רוצה לחזור לנושא שהוא בנפשנו, הנושא של קידום אוכלוסיות מיוחדות בתוך צה"ל, כור ההיתוך של המדינה, ואני רוצה להתייחס למקם, לחשיבות של מקם, ולומר שמהניסיון שלי בשירות ארוך בצבא, הרבה מאוד חיילים הגיעו, נאספו ממש ממקומות שלא היה סיכוי שהם יתגייסו, מתחת לנתוני סף, והצבא נתן להם הזדמנות הוגנת. הצבא לא רק נתן להם הזדמנות הוגנת, אלא בעצם המדינה אפשרה להם להיות אזרחים הרבה יותר טובים, לתרום גם בשירות צבאי משמעותי, גם לחזור לשכונה עם הדרגות, עם המדים, עם הסמלים, עם הכומתות, וגם, ברור שזה לא מעניין אותם, כי את השמאל לא מעניין מה שנוגע לחיילי צה"ל, אנחנו ראינו את זה. מה שנוגע לחיילי צה"ל לא מעניין אותם. יש דברים שהם בנפשנו, שנוגעים לביטחון המדינה, לביטחון של הילדים שלנו כאן, זה לא חשוב. יוצאים מהעולם, זה בכלל לא חשוב. היא עוד לא הגיעה לחצי ממה שדיברת. בטח, אחרי כל הנאומים הארוכים האלה, זה לא חשוב. סדר העדיפויות כאן הוא מאוד מאוד בעייתי. אין מה לומר, אנחנו ראינו את זה. ראינו את זה גם בלילה קודם, ראינו את זה ביום שני. חברת הכנסת ברקו, אני מבקשת לסיים בשאלה. תתבייש אותה. תודה רבה.